לפני העניינים הכלכליים, נעצור רגע ברשותכם לעסוק בדרך ארץ, או יותר נכון, תורה עם דרך ארץ. כך מגדירה את עצמה אולפנת חורב בירושלים, האולפנה שתלמידותיה יצרו את אחד הסרטונים הגזעניים הבוטים שנראו פה לאחרונה. בסרטון מראות הבנות איכן האשכנזיות, המשכילות, המנומסות, עם הדרך ארץ, ומה היה קורה אם חלילה האולפנה הייתה מזרחית, אוי ואבוי, עם שמות כמו ביטון ומלול. ממשיך, אין המנומסות יושבות בכיתה, אם הן היו מזרחיות, הן היו עולות על שולחנות, שלא לדבר, איך נראה טיש מזרחי. דרך ארץ עלק, בדרך גם ביזיתן רבנים. אני מרציאנו, קצת מסורתית, לא אדוקה במצוות כמוכן, בנות נעלות, אבל בחיים לא הייתי מתנהגת ככה לתמונה של רב. מאז פרסום הסרטון, גם הבנות וגם הנהלת האולפנה שיגרו התנצלויות מפורטות. אמרו שזה סרט הומוריסטי והבטיחו להפיק לקחים. אבל הבעיה היא לא רק בבנות שהעלו את הסרטון ביוטיוב, הבעיה היא בבית הגידול שלהן. במורות, באנשי הצוות, הנהלת האולפנה, הרבנים, כל מי שאפשר את מופע הגזענות המחלי הזה. ומה הכי מצחיק? שאחר כך בכירי הפוליטיקאים מהציונות הדתית מספרים לנו שהם ידאגו למנות שופט מרוקאי בבית המשפט העליון. כן, אנשי הציונות הדתית, הם שיתקנו את העוול ההיסטורי במערכת המשפט. חחחה, צחקתי בקול, או יותר נכון, יצאתי בצהלולים. ככה זה אצלנו המזרחיים. אגב, איך שכחנו? דווקא היום אימונה. איזה חג נפלא של אחדות הביאה לנו יהדות מרוקו. ללה מימונם ברקה מסעודה. חג מימונה שמח ומבורך לכולם.